מוזמנים לשבת. פה? מה, יעני, מה הסוד של זוגיות? מוצלחת? כן. תספר להם, גיא. ספר, מה? לא, שלא כל הזוגות יהיו מוצלחים כמונו. אחר כך. אחרי זה יעתיקו, יעני, תספר? ספר, מה? הסוד של זוגיות מוצלחת כן. זה לעבוד בזוגיות. אוקיי. מלא זוגות שאני מכיר, יעני, מניסיון, הוא עבד בקריירה, גם הוא עבד בקריירה, וטיסות ושבתות ושהיות וארוכות, יעני. ואני אמרתי לו מההתחלה שאחד מאיתנו יעשה קריירה, יפרנס, יעבוד, ואחד יעבוד בזוגיות. אז מה החלוקה? הוא קצין ראשון, יש לו עבודה טובה, לא רצינו לוותר על זה. קצין ראשון בקל. ואני עובד בזוגיות, משרה מלאה. שזה, מה זה אומר? לקום לווייקאפ, מתקלח, מצחצח שיניים, אוקיי. מתלבש, כן. נכנס לקוקפיט, מתיישב בצד שמאל, ומתחיל לעבוד בזוגיות. מה אתה עושה בצד שמאל? ככה? לא, אבל מה אם אתה יכול להסביר לי? מחפש מקומות בילוי. הוא אוהב מסעדות איטלקיות? כן. איזה מסעדות איטלקיות יש שהוא אוהב? לגרפה, זאת שקרובה לאליאנס. אם זה ארוכות כאילו, יעני, אם זה חופשות, ימי חופש. ארוכות, הכל. אם זה קניות, דקטלון, דקטלון. קרן, על הוואטסאפ. דלת, על הוואטסאפ. ספר על הוואטסאפ. וואטסאפ. יש לנו קבוצת בוואטסאפ, לא רשיתי לו לבד, קהל גברים בוורוד. מישהו צריך להדביק תמונות, להדביק בדיחות, להגיב לזוגות אחרים, לכתוב הודעות, אוקיי. הודעות מעניינות. אני עכשיו פה, הוא עכשיו שם, דברים. זה לא יופיע לבד, נכון? מישהו צריך לתחזק את זה. אין, ככה הוא, זהו, הוא כל הזמן מפתיע אותי, יעני. מה למשל? וואו, יעני, הוא מעיף לי את הראש כאילו בקטע אחר, יעני. אין שבוע שאני לא מעיף לו את הראש. פעם, פעמיים לפחות. אין דברים כאלה, כאילו, אין. מה, אם לא, זה יתמסמס לנו. לא יודע. כן. ספר לו על אתמול בצהריים. וואי, אתמול בצהריים, טוב, נו. ספר. אוקיי. אז אני בקוקפיט, יעני, סטנד 46 בליאז', יעני. 1:40 בלילה, כן? שיא הלחץ, יעני. ים מטוסים, אפריקה, אנה, אטלנטה, TNT. היה לנו הכל עליי, יעני. כאילו טירוף. הרחבה מפוצצת בקטע אחר, יעני. אוקיי. טוב, אז אני הולך למטבחון, יעני, להרתיח מים. אז פתאום תופס אותי שוקרון, ראש העיר של ליאז', כן? אתה קולט? עושה לי יענו, גיא, רדו למטה, תתחילו לדחוף פלטים, נשמה, למה נתקענו עם ים פלטים כבדים. אני אומר לו, אני אדחוף פלטים, נשמה, אנחנו בפושבק עוד 5 דקות, יעני. הוא כאילו מתחיל לעוף עליי, יעני, בקטע אחר. שוקרון הזה יש לו קטע עם גיא, הוא... לא, אומר לי, גיא, חלס לי על ראש קטן, אתה כל הזמן ראש קטן, לא בא לך לעבוד, יעני. שב בבית, תלך לאלעל, יעני. אוקיי. אתה קולט, יעני? תגיע לסיפור, גיא, תגיע. אז אני אומר לו, מה, אני ראש קטן? אני אולי הראש הכי גדול פה מכל ה-first officers, יעני. כמה פעמים הצלתי לקל את התחת, יעני, שהיו מתקשרים אליי ביום חופש, יעני? הייתי מתייצב כמו טוקי, יעני, הצלתי להם את השיבוץ. מה עכשיו אתה הבנת? מי עומד באפרדק? אוקיי. שי. עבדך הנאמן, עם פלייט פלן ביד, אומר לו, גיא, עזוב הכל, אוקיי. עזוב את העבודה שלך, פלייט פלן, גיא. ולאן הוא לקח אותך? רצתי אליו, מה, להגיד? לארנקה. כן, לארנקה. לארנקה, וואו, מה עשיתם שם? כלום, פרקנו, העמסנו והמשכנו לתל אביב. אנחנו והזוגיות נטו ב-400. אין על הזוגיות, אין על זוגיות. כן, בטח. בטח,
תחשוב על זה. באמת, כל הדברים הכי טובים באים בזוגיות. ושניים, כן? גרביים, משקפיים, אוזניים, טייסים ראשיים, יש לנו שניים. אוזניות, כנפיים של מטוס, יש לך כנף אחת פחות, אתה נופל. מה, יעני, נס קפה יעני, טעים, הכי טעים 2 סוכר יעני. או משבצות, הכי טוב 2 יעני. כן, אפילו הביטלס, היו בשלב מסוים 2. כן. הפכו לשניים. כן. כן, בנסיבות כשדינגו מת. אוקיי. אבל גם 3 זה מספר יפה. כן. נו חלאס, שי. מה אכפת לך? נו חלאס. ליום הולדת שלי, גיא. נו נראה לך, אמרתי לך אין מצב יעני, נו. אבל למה? אתה כבד. לא רוצה יעני, מה לא ברור? אבל אנחנו נכנסים לשגרה כל הזמן, גיא. חופר על זה יעני, אוכל את הראש. מה אתה עושה סרט מכל דבר? מה קרה? מה קרה? אוי, איזה מאוס, יאללה שלך, די עם זה. מה אתה עושה סרט מכל דבר, גיא? תטרוק את הדלת, תטרוק, גם כן זה. מה קרה פה? יש לו חבר, פלייט אנג'יניר. מה זה חבר? מה זה גבר? גם נאה. אני אומר לו, גיא, ליום הולדת שלי, אני מתגעגע ל200. לא. אל תדבר על זה. מה אכפת לך? תסתגר! אני מדבר למצלמה, מה אתה רוצה? זה הקטעים הפחות נחמדים של הזוגיות. בוא גיא, בוא, נו. לא רוצה. בוא. תמחוק את זה, נו. בוא, לא מדבר על זה. בוא. תמחוק את הכל, תמחוק את זה, נו, מה אתה עושה? סתם, זה היה בצחוק. סתם בצחוק, אה? יש לו חבר. תיזהר ממני או שנטפח עליך, אה? עוד שאלות? מושלמים. אבל גם 3 זה מספר יפה. כן. נו חלאס, שי. מה אכפת לך? נו חלאס. אל תדבר עליי, אני מסתובבת. אבל אנחנו נכנסים לשגרה, גיא, כל הזמן נכנסים לשגרה. הוא עבד בזוגיות, ו... גיא שואל מה הסוד של זוגיות. אוקיי. אוקיי, יאללה. הייתי שם לא אותם, זה הסוג. רוצה לי שיקה בוסה אמיתית? ניתן בהמשך בוסה אמיתית. לא, זה אבל- בסדר, זה אוקיי. בסדר. ככה. אם זה ארוכות כאילו. לא, אם זה חופשות, או לא. רגע. שנייה. מעיף לי את הראש, יעני, בקטע אחר. אני 2-3 בשבוע מעיף לו את הראש. חייב להעיף לו את הראש. אין דברים. אין דברים כאלה, כאילו, אין. נשמה, את רצה מהר, לא מספיק. עוד אחד? אז אני בקוקפיט, יעני, סטנד 46 בליאז', אז פתאום תופס אותי שוקרון, ראש העיר של ליאז'. אתה קולט? עושה לי, גיא, רדו למטה, תתחילו לדחוף פלטים, למה נתקענו עם ים פלטים כבדים על הרצפה. אוקיי. נתקענו נשמה עם ים פלטים כבדים על הרצפה, יעני. אני עושה לו, שוקרון, מה נדחוף פלטים? אנחנו בפושבק עוד 5 דקות. איזה גדול. אתם באמצע? כן. לא, אנחנו יושבים ככה בכיף שלנו. לא, כאילו באמצע. כן. תגיע לסיפור. אה.